מה? וואו. עוד לא התחלתי וזה מה שקרה. מה עושים היום? נחשו מה עושים היום? שאלתם. ביקשתם את זה בתגובות, אז בואו נתחיל. נשים אוהבות גברים שחורים, אם אני אגיד לכם את הכינוי של מי שכתב הזה, אתם תחשבו שאני צינית, אבל וואו, אני לא צינית. לא מכליל. זה הכינוי של הבן אדם. ביתי בת התשע עוברת בריונות מצד כיתתה, להעביר אותה בית ספר? יש מקרים שאין ברירה לדעתי. מתביישת ללכת לחדר כושר כי השמנתי בצבא, אשאר שמנה לנצח? קודם כל אני מניחה שחלק מהאנשים שנמצאים כרגע בחדר כושר היו שמנים פעם? כאילו חדר כושר זה בין היתר גם בשביל אנשים שרוצים לרזות, אז אין לך במה להתבייש כי אני מניחה שיש שם לא מעט אנשים שהולכים בשביל לרזות, אז כאילו, שימי זין. דחפתי חבר על אמבה ונהרסה לו החולצה, מה לעשות? אמבה. אני מצטערת, אני לא בטוחה שאני יודעת מה זה אמבה. אוקיי, עכשיו אני רואה מה זה אמבה. אמא שלי מסתפרת ממש מכוער ומביך לי להיות איתה בחוץ. תמונה למטה. קודם כל, למה אתה מפרסם פה תמונה של אמא שלך? חוץ מזה שגם לי הרבה מאוד אנשים מעירים על השיער כל הזמן. כאילו, במחשבה ממש מוזרה שהשיער שלי זה עניינם. והשיער שלי נראה ככה, אגב, בגלל שכמו שאתם יודעים, מחלקה יפנית, שיער גודל, עברו כמה חודשים. בואו נמשיך. אז כאילו, אם אמא שלך אוהבת את התספורת שלה, לא נעים לי להגיד את זה ככה, אבל דעתך לא כל כך משנה. איך אני גורמת לבן שלי להפסיק להאזין למוזיקת המטל? נראה לי שהשאלה צריכה להיות זה איך אני הופכת להיות אמא יותר פתוחה ומקבלת ומבינה שאין שום דבר רע במוזיקת מטל. הכרתי בחור מדהים חירש, רוצה ללמוד את שפת הסימנים בשבילו. צילמתי ארס בספארי והוא שבר לי את הסמארטפון, מה לעשות? נתחיל בזה שאל תצלם אנשים שאתה לא מכיר סתם כי בא לך. הורי הציבו אולטימטום, או שאפרד מהבחורה שאני אוהב, או שאני יוצא מהצבא. סדקתי לחבר שלי את הגיטרה, לתת לו לסדוק לי כלי נגינה. כאילו זה ממש מוערך שאתה מרגיש רע עם זה והכל שסדקת לו את הגיטרה, אבל אם הוא חבר טוב אני לא חושבת שמה שיעשה לו להרגיש טוב זה לסדוק לך בחזרה כלי נגינה. התאמן במרץ, הרוני נביא. מקמרפי בין ה-29 יגיב, או בדיוק בספר שאני קוראת יש מקמרפי. לא מצליח להתחיל עם בחורות כשאני סחי, איך פותחים את זה? מה זה סחי? מה זה לזזל סחי? למה אני שומעת בכל מקום את המילה סחי? למה אני צריכה להרגיש בן אדם זקן? כי אני לא מבינה את המילה הזו שכל הצעירים משתמשים בה. סחי, מה? מה זה סחי? למה בגיל 18 אני צריכה להרגיש בן אדם זקן? מה אתם חושבים על השם סקאי? שם ממש ממש יפה. כאילו ברצינות, אני לא יודעת למה, אבל וואו. אני במבוך עם עצמי, הם צוחקים עליי שאין לי חברה בגלל שהם מרוקאים. לא הבנתי. הוא שונא אותי ללא סיבה, מה לעשות? להתעלם, כאילו, his fucking problem. ביתי בת ה-16 הודיעה שהיא לסבית, איך להוציא אותה מזה? אני מצטערת להגיד את זה, אבל אם הבת שלך לסבית, אז היא לסבית. את לא תצליחי להוציא אותה מזה, כי זה פשוט לא משהו שמוציאים ממישהו. פעילי להבה נטפלים לאחי שחזר בשאלה ויצא מהארון, מה לעשות? אני אפילו לא רוצה להתחיל להגיד מה אני חושבת על הארגון ההזוי הזה ברצינות. וואי, רק אני רואה את זה ממש איכותי, אני כאילו תמיד מתלהבת מהאיכות של זה, אבל תמיד שזה עולה ליוטיוב זה הרבה פחות איכותי, זה ממש מעצבן. אולי אני צריכה עדשה חדשה? איזה עדשה לקנות? אולי אני צריכה לצלם פעם סרטון מהזווית הזאת? אתם, מה אתם חושבים על הזווית הזאת? אולי הזווית הזאת? לא בנות ביקשתי. יולי שיט, אני מצלמת כבר... אוקיי, בואו נעצור זה כאן, אני מצטערת. זה, אני לא יודעת מה יש לי לזיין בזמן ה... בכל מקרה, תודה רבה שצפיתם, אני הייתי אנדר, תעשו סאב ותעשו לייק אם אהבתם בסרטון הזה ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. יאללה ביי.